ריקוד הורים וילדים, ההורה מוביל בהתחלה, אחרי זה הילד מוביל. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, קפוץ, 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 קפוץ. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חצי, סיבוב. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, קפוץ, קפוץ, קפוץ. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חצי, סיבוב. ידיים, ידיים, רדוף צד אחד. ידיים, לאותו כיוון, מסתובבים. ידיים, ידיים, רדוף שתיים, שלוש. ידיים, ידיים, סיבוב שתיים, שלוש. ואז הילד נכנס פנים ועומד שוב להתחלה, לתחילת המוזיקה. שירו יחד שיר מזמור, כי לדור היה כינור, זה היה כינור מופלא ונהדר. שירו יחד שיר מזמור, כי לדור היה כינור, שניגן רק שיר אחד שלא נגמר. שוב יש בכינור של דור. דור פיאל ברחוב העיר, בכינור ניגן לו שיר, כל מי שהקשיב לזמר הנפלא. דור פיאל ברחוב העיר, בכינור ניגן לו שיר, בלי היסוס רקד ושר במקלה. איו איו קיצו לפנים, איו איו, ושוב לאחור לאחור לפנים, הבנות והבנים. איזה מין כישוף יש בכינור של דור.